את יודעת איך זה ילדים, זה מאוד... איך אומרים את זה בשפה הנוראית הזאת? קרואל. אכזרי. אכזרי. אכזרי, נכון. אז הם כל הזמן היו אומרים לי, ג'וזף, ג'וזף, איזה מין שם זה ג'וזף? זה שם של מבוגרים. אז הייתי עונה להם, כן, אבל פעם אני אהיה מבוגר. אז יהיה לי שם של מבוגרים. לא אמרת אחרון, דניאל. בטח שאמרתי. לא אמרת. אמרתי. לא אמרת בעצמך אמרת מקודם שזה החוק, אז בבקשה, 1, 2, 3 ו4. תודה. אמרתי לך שאני אשתלב פה מהר, וכמו החוקים של המשחק, אני מבין את הכל פה. מה אתה מדבר? אתה לא מבין כלום. כחול. תגידי, את שמת לי משהו בפסטיס הזה? לא שמתי כלום. אבל מה קורה פה? אמרתי לך שאתה לא מבין כלום, נו. אבל מה קורה פה? עוד פעם עולה חדש. מה אתה עושה פה, בונטה דיווין? אני אהיה כאן כמה שעות כל יום, שלחו אותי מהאיגוד. תגידי, ידעת מכל זה? תירגע, יש כזה בכל בית בישראל. גם אצל סבתא שלי יש איזה צ'לן, הוא פשוט לא מפריע, אז לא כל כך מרגישים אותו. את יודעת, אני באמת התפלאתי איך כל כך נעים בבית אצל האישה טריבל הזאת. אין לי כוח ללכת מחר? גם לי לא. אז תלך במקומי ותמציא איזה תירוץ. pourquoi pas, le contraire, אולי הפוך. יש לי כל מלא דברים לסדר פה. טוב, טוב, יאללה. בוא נמשיך? אולי תיתנו לי להמשיך, אני צריך להתאמן וזה קצת מפריע. תגיד, אתה מאלה שגם שולטים בחשמל? כן. אז תרתיח מים בקומקום, תעשה טובה. מה קרה, התבלבלת? לא, לא, אני בסדר. אם זה ככה, אז זה ככה. אין מה לעשות, טוב? אז מי שמפסיד הולך לבקר את סבתא מחר? אחרון. ניצחתי. לא, זה pas J'ai gagné. Non, merde. Merde, c'est pas possible, non. C'est pas possible. Non, היה לי משהו אחר. לא משנה, ניצחתי. Au fond, tu n'es pas meilleur ou pire que ceux qui pour moi soupirent. Mais ce jeu